שלום חברים, היום נציג דרך פשוטה לשינוי אנימציית הטעינה של ליסטינג גריד בצורה מרשימה יותר. מה שאתם רואים פה, הסקלטון אנימיישן לודינג, אוקיי? בעיקרון זה יותר יפה מאשר הפייד הרגיל שיש לג'ט, מה גם שזה משפר את החוויית משתמש, כי הבן אדם בעצם הגולש הוא רואה שיש פה באמת איזה טעינה כלשהי ולא איזה פייד לבן כזה מוזר. אז באתר הזה אנחנו עובדים בעצם על ליסטינג גריד של ג'ט אנג'ן ואלמנטור. לא בדקתי את הקוד על הלולאות של אלמנטור החדשות או ליסטינג של תוספים אחרים, אבל לא אמורה להיות בעיה, כי בעצם הקוד מאזין לאג'קס שקורה פה מתי שמבצעים איזה סינון מסוים, אוקיי? אז מה שצריך לעשות בעצם, הפעולות, זה להיכנס לעיצוב, עורך קבצי תבנית, פונקשן PHP, אוקיי? ומדביקים את הקוד הזה שיופיע באתר, אוקיי? הדבר השני שצריך לעשות זה בעצם להיכנס לליסטינג גריד עצמו, הליסטינג גריד הזה, מה שמופיע פה, ולהוסיף אזור חדש, לשים בו ווידג'ט של HTML. בווידג'ט HTML אנחנו שמים את הקוד הזה, שגם מופיע באתר, וגם ב-Custom CSS כל זה, אוקיי? בעיקרון אתם יכולים לעשות את זה גם עם כל אנימציה שאתם רואים באינטרנט, זה לקחתי איזה דמו כזה באינטרנט ושכללתי אותו טיפה, אבל בעיקרון זה עובד על אותו קונספט. מה שצריך לשים לב אליו זה הקלאס שעוטף את כל הדיב הזה בעצם, את כל ה-HTML, אוקיי? שזה זה, אוקיי? אז אם אתם מוצאים איזה משהו, אז תשימו את הקלאס הזה. והדבר האחרון, אחרי שעשינו את זה, אנחנו הולכים לאזור של הליסטינג עצמו שאנחנו רוצים שיופיע, ושמים לו את הקלאס הזה, אוקיי? אז מה עברנו? עברנו על פונקשן PHP, שהקוד הזה אנחנו שמים פה, ופותחים אזור חדש, שמים ווידג'ט HTML, מדביקים את ה-HTML פה, ב-Advanced Custom CSS שמים פה את הכל, אתם יכולים לשחק פה איך שאתם רוצים, לשים משהו אחר כמו שאמרנו, ופה באזור של הליסטינג עצמו אנחנו שמים את הקלאס הזה, אוקיי? וזהו בעיקרון, זה מה שצריך לעשות, נראה מושלם, נראה טוב, חוויית משתמש טובה, וזהו, שיהיה בהצלחה.